12 ביולי 2021, כאן בגלריה לתעופה, בפרדייב, חוף הבונים, ואנחנו מתארחים אצל דן מוקדי. זאת אומרת, אלוף משנה מילואים דני שפירא מתארח אצל רב סרן המילואים דן מוקדי, וזה פשוט קשר נורא מיוחד שנמשך כבר כעשור, אפשר להגיד, ויש בקשר הזה המון מכנים משותפים נורא נחמדים. בנוגע למכנים המשותפים, אני אפנה אל דן מוקדי. דן, איזה מכנים משותפים יש לך עם דני שפיר? קודם כל, מעבר לחברות ההדדית, יש הרבה, יש כמה קשרים פיקנטיים. אחד מהם זה שתאריך הלידה של דני, יש בו רק את הספרה אחת. דני נולד ב-11 בינואר, ואני נולדתי ב-11 בנובמבר. אחר כך הסתבר שדני למד בבוסמת. אני למדתי בבוסמת. את הכל כמובן גילינו כשדני כבר היה קרוב לגיל 90, אבל הדברים קרו 90 שנה קודם מבחינתו, כ-50 שנה קודם מבחינתי. טייסת 101 היא גם מכנה. עכשיו גם, כמובן, שנינו מחשיבים את עצמנו, נכון דני, כאנשי 101. עוד הרבה אחדים. דני כמובן זכה לטוס על מטוסים שאני לא זכיתי לטוס עליהם. אני זכיתי אולי לטוס על מטוס אחד שדני לא זכה לטוס עליו. ל-16. אבל זה גם שיא עולמי שיש מטוס שדני לא טס עליו. איזה קורס אתה? אני קורס 109. והוא מינוס 2. והוא מינוס 2, שההפרש ביניהם זה 111. דני שפירא, איזה מקום יש אצלך בלב לדן מוקדי? מה אתה מספר עליו? תשמע, מה אני אגיד לך, משכמו במעלה, אני באתי לכאן בפעם הראשונה שהכרתי אותו, בפעם הראשונה שהכרתי אותו ככה, נוצר בינינו קליק. ראיתי אדם שמתעסק מכספו, בונה עסק כזה כל כך מסודר וקשור לתעופה, ולאט לאט התחלנו לדבר ולהתקשר אני לא זוכר איך זה קרה, אבל הוא דן אמר, תשמע, יום הולדת, אני יכול לעשות אתכם, אתם מוזמנים לבוא ולעשות פה יום הולדת די עגול, יום הולדת 90. יום הולדת 90, כן. זהו, אז הוא יחד עם רונן ארגנו את הקיבוץ, את מה שצריך היה ב... בתוך העסק הזה, זה היה משהו שלא היית יכול לחשוב שביום הולדת תעשה את זה במקום כזה מכובד. ותעופתי. תעופתי עם אנשים כאלה נחמדים. וכך אנחנו נשארנו בקשר, היינו מתקשרים בזמנים קצרים. בייחוד שיש לו כאן את הגלשונים וזה שאני טסתי עליהם, המטוס שישנו למטה. אדם ש... איך אומרים, בכוחות עצמו, תראה איזה מפעל גדול שהוא מכיר. ולפי דעתי, מגיע לו איזה פרס לקבל על מה שהוא עשה, בלי עזרה של אף אחד. יש לפחות סרט אחד שראיתי שמעיד על כך שאתה גם טסת פה. טסתי פה, כן. טסתי עם... גם עם ארז הלבני וגם עם עופר גל טסתי ב... בקרוון, בססנה. בססנה. נכון, וטסת גם על הליקופטר. וגם... על הליקופטר טסת פה. גם הליקופטר טסתי. הוא ממש היה מקום... מקום ששווה להביא לכאן מבקרים שבואו ושיראו שגם איך התעופה מאז שהוא... הוא גמר לבנות את זה, התקדמה. תשמע, אנחנו היום מדינת ישראל, מדינה שיש יש לה כל מה שצריך, חיים פה יוצא מן הכלל, מזג אוויר טוב, אנשים
נחמדים. כיף לשמוע, להרים טלפון, דן, מה נשמע, מה שלומך, מה קורה, מה זה, איפה אנחנו. וכשהוא אמר לי, דבר אותנו פה, שמחתי בו, כי זה בדיוק המטוס, המקום הכי מתאים להראות את הקשר של אנשים כמונו לתעופה. עוד משהו, דן? כן, צריך לזכור שיש כאן גם, מעבר לגלשון שדיברתם עליו לא מעט, יש כאן גם מטוס הטייגרמוט, שדני עשה עליו את הטיסה המבצעית הראשונה שלו, כן. ואת מטוס הטיילורקראפט, שדני עשה את הטיסה המוטורית הראשונה שלו כן. עליו, שבהחלט עולם תוכן שקשור מאוד לדני וקשר משותף. כן, אתה בעצם הבאת לפה, ייבאת לפה, מכל מיני מקומות בעולם, כלים שעבורו, עבור דני, עבורך, זה ההתפתחות האישית שלך, זה שלבים בסולם. כן, אתה עבד. תודה רבה לאלוף משנה מילואים דני שפירא, קורס מינוס 2, ולרב סרן במילואים דן מוקדי, קורס 109. 109, יפה. דני ודן, תודה רבה לכם.